דשא עם ציפורים. האם הם אותו דבר? האם כולם עורבים אפורים? איך נדע? מסתכלים על גודל. אני רואה כאן שרובם בגודל אחיד, אבל יש כאן מימין מישהי אחרת. מסתכלים על איך הם מתקדמים. העורב הגדולים יותר מתקדמים בהליכה כרגע, ותוך כדי הנעת ראש. מימין, המיינה הולכת רגיל, בלי להניע את הראש, בלי לעזר בראש. מה יחסי הגומלין ביניהם? איך הם, האם הם מתייחסות אחת לשנייה ביניהם, בין העורבים, או האם יש התייחסות בין העורבים למיינה? האם אנחנו עומדים במקום הנכון שבו אנחנו רואים בצורה מיטבית? אם נסית שמאלה, אנחנו רואים שם עוד שחקנית שהגיעה, היונה. איך היא מתקדמת? באיזה גודל היא? היא גודל ביניים, בין המיינה לבין העורב. האם היא הולכת? האם היא מתרגשת מהם? האם היא מחפשת מזון? עושה משהו אחר? איך הם מחפשים מזון? ניקור, ליקוט, להסתכל ולראות ולהגיע להגדרות משלכם, ואחרי זה לראות בדף ההתבוננות הסביבתית למה התכוונו.